מה זה הבלגן הזה, בנות? תסדרו את הסלון. רגע, כן. יאללה. אמא, אני כבר אעזור לך לסדר פה, אבל תביא לי את הטלפון, אני רוצה להראות לך סרטון קשור. תסדרו קודם. תביא לי את... זה קשור לאמא מביכה, נו. שלחו לי הודעה שרוצים להזכיר אותך באיזה ערוץ ממש ממש מצליח. את עובדת עליי, נכון? בחיי, הנה, תביא לי אותו. שבי, תראי. רגע. שלום לכם. מיד נעלה על שולחן הניתוחים את בוסיק לי לחורש, אתם מכירים אותה יותר כאמא מביכה. אבל עוד לפני כן, בואו נצפה בכמה רגעים מתוך הסרטון המקורי, שובו אלינו. מי זה האיש הזה ומה הוא רוצה? הוא מומחה לשפת גוף. הוא בעצם לוקח אנשים מוכרים ומנתח אותם על פי השפת גוף שלהם. מה, זה מותר לו לעשות את זה? בטח שמותר לו, וגם, היי, אדמות ציבורית. תתגאי בזה. וגם יש לו מלא עוקבים, שזה וואו לנו. כן? לפעמים הוא קצת ביקורתי, אבל... טוב, ביקורת זה דבר חשוב, לא? איך לימדתם אותי? על מי מעבירים ביקורת? רק על מי שמצליח. אוקיי, בואו נראה. אז מה בעצם ראינו? ללא ספק מדובר באימא לא לפי הספר. שפת הגוף של האישה הזאת מעיד על כל מה שמסוכן בהורות החדשה. ריצוי אינסופי, חוסר יכולת להציב גבולות. בוסמת כלי לחורש מנוהלת על ידי הילדות שלה שלא רואות בדמות סמכותית. הבאות הפנים שלה מעידות שזו אישה שלגמרי איבדה את השליטה על חייה. היפוך התפקידים בבית שלה מסכן גם אותה, אבל בעיקר את הבנות שלה. האישה הזאת לוקה בחוסר הבנה מובהק בתפקידה כהורה. מה? זה סתם, הוא בכלל לא מכיר אותך. גם מה הבעיה במה שהוא אמר? כאילו, מה הבעיה באמא שלא שמה גבולות? תסדרו את הסלון, בבקשה. אהלווה. אנחנו עברנו דברים יותר קשים. Da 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 da